זאת סימבה, היא כלבה גולדנית מעורבת בתשע שנים. סימבה ואנחנו זה סיפור באמת ארוך שהתחיל כבר מגיל שנה כשהיא מצאה משפחה. עכשיו היא הגיעה לפה לפני 3 חודשים כשהבעלים שלה שם אותה פה בפנסיון ולצערי לא חזר לקחת אותה. בזמן הזה שהיא הייתה פה 3 חודשים אנחנו לוקחים אותה להמון טיולים והיא נמצאת פה במשרד וגם אני וגם כל הצוות נקשרנו אליה מאוד ואנחנו מאוד מאוד רוצים לתת לה צ'אנס ולמצוא לה משפחה. אנחנו יודעים שאנשים לא מסתכלים כל כך על כלבים בגיל הזה וכל כך חבל לנו עליה כי היא באמת מקסימה, היא מלאה באהבה והיא אוהבת לתת נשיקות והיא רק מחפשת ליטופים. היא כלבה שמסתדרת מצוין עם כלבים אחרים, היא מסתדרת עם אנשים והיא מתה על ילדים והיא תהיה מצוינת במשפחה ואנחנו מקווים שיהיה לה את המשפחה החדשה שלה שתיקח אותה והיא תוכל להזדקן שם בכבוד ולקבל את ה... כל תשומת הלב שהיא זקוקה לה. אם אתם חושבים שאתם יכולים לבוא ולאמץ אותה ויכולים לתת לה בית חדש, היא פה ומחכה לבית.